מכובדי נשיא המדינה ראובן ריבלין, חבר הכנסת ועוד מעט שוב השר אופיר אקוניס, סגן יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית יעקב חגואל, יושב ראש מכון ז'בוטינסקי יוסי אחימאיר ויושב ראש העמותה להנחלת מורשת לח"י יאיר שטרן, כולנו שולחים מחולי החלמה מעומק הלב ליושב ראש ברית חיילי האצ"ל יקירנו יאיר אסיסקוביץ'. דיברתי איתו בדרך לכאן, אמרתי לו שהוא חסר לנו, הלהט שלו, האמת שלו, אין כמוהו. ויוצא האצ"ל, המעט אם יש כאן, הוא דור ההמשך, הקרובים והמוקירים של זכרם של חללי אלטלנה, מכובדיי כולם. גם בימי הקורונה איננו מוותרים על הטקס החשוב הזה. הוא מוכיח שמורשת אלטלנה חיה וקיימת, היא בבחינת אות כבוד ללוחמי המחתרת, שבזכותם חידשנו את הריבונות על ארצנו. הדרך לעצמאות הייתה זרועה מהמורות וקורבנות רבים, כדבר השיר ששמענו עכשיו, עלי בריקדות חירות נישא בדם ואש. אבל גם אחרי השגת העצמאות, שכבר באנו אל הנחלה, עדיין לא באנו אל המנוחה. קשה לומר שהחודש הראשון לעצמאות היה ירח דבש. להפך, עמדנו בו כחומה בצורה מול מתקפה של 7 מדינות ערב. עמדנו דרוכים ונחושים במערכה חיצונית, בהתנגשות חיצונית. ובחלון הצר של ההפוגה נקלענו גם להתנגשות פנימית. ככל שחולפות השנים, כך מתחזקת בי ההכרה, ואני חושב לא רק אצלי, שאפשר היה ושצריך היה למנוע את ההתנגשות הזאת. הרי מי היו באי אלטלנה? חניכי ביתר מהגולה, אודים מוצלים מאש השואה, ותיקי מלחמת העולם השנייה, מתנדבים שנחלצו להבטחת התקומה היהודית. כפי שאומר ידידנו שלמה נקדימון, שמם הטוב אסור שיוכתם, לא באשמת מרידה חסרת בסיס ולא בשאיפה לתפוס את השלטון בכוח. צריך להצדיע להם על היותם אוהבי ישראל בלב ונפש. אני זוכר את ידידנו דוב שילנסקי, זיכרונו לברכה, שנפטר לפני עשור. אני זוכר אותו מתאר את ההווי על הסיפון של האלטלנה. לאורך ההפלגה מפורט דבוק בצרפת עד חופי המולדת, הם שרו שירים לאומיים, דנו דיונים מלאי להט על הציונות, התאמנו אימונים שנועדו לחשל את מי שיוטלו בתוך זמן קצר את שדה הקרב. זאת אלטלנה האמיתית. ואני רוצה להגיד לכם שהטענה שהם באו לתפוס את השלטון בכוח הנשק היא כל כך מופרכת. הרי אילו אנשי ספינת הישע היו באים להשתלט על המדינה באלימות, הנשק שבאונייה היה מוכן בידיים ולא ארוז בארגזים. ולכן את שורשי העימות לפני 72 שנים יש לחפש במשקעים ישנים יותר, בטינה מבעבעת כלפי מי שלא השתייכו למחנה הנכון. מרחץ הדמים בכפר ויטקין ובתל אביב הזכיר לרבים את שריפת מחסני התבואה בירושלים הנצורה לפני 2,000 שנה, כשחיילי טיטוס עמדו בשער. גם במקרה של אלטלנה, מאמצי התיווך והפשרה בוטלו בהינף יד. בסוף הם קיבלו אולטימטום בין 10 דקות. 10 דקות בלבד למסירת הנשק החיוני שנאסף בחוץ לארץ בעבודת נמלים. הירי הנמהר הביא לכך שהברזל שקע במצולות, וחמור מזה, חיים צעירים
במדים ושלא במדים, נגדעו באיבם. אגב, בעקיפין נשפך דמם של אנשים רבים נוספים, משום שכמויות הנשק העצומות חסרו מאוד בחזיתות המלחמה. אני חייב להגיד לכם שההכרה הזאת מתחזקת בי גם משום שיש לנו נועל במדינה. אם אנחנו רואים מטוס שלא מזדהה, שהוא מתכוון להיכנס לתוך השטח האווירי שלנו, וחלילה לבצע כאן אסון, כמו שקרה במתקפת מגדלי התאומים, אנחנו צריכים להחליט אם לראות בו או לא לראות בו, להפיל את האנשים או לא. זה תרגיל קבוע, אבל לפעמים זה גם קורה במציאות. לא ירינו. גם כשזה קרוב מאוד, מדוע היה צריך לראות? מדוע היה צריך לתת את העשר? אפשר היה לתת יותר זמן. אני אומר את זה באחריות, כי תמיד אנחנו יכולים לומר, לא הייתם שם, לא חוויתם את זה, לא החלטתם, וזה נכון, זו טענה שאי אפשר להתעלם ממנה. אבל אל מול אחים, בהפוגה בתוך מלחמת העצמאות, צריך היה למנוע את האסון הזה. בין אנשי אלטלנה שנהרגו היה אברהם סטבסקי. ב-15 שנים קודם לכן, ב-1933, האשימו אותו באחריות כביכול לרצח ארלוזרוב, כפי שמוכר לך היטב, יוסי אחימאיר. אנשים אמיצי לב וחדורי צדק ביישוב טענו שהוא נקי מאשמה והביאו לזיכויו. ז'בוטינסקי, הרב קוק, צ'רניחובסקי, פרופסור קלאוזנר וגם סבי, הרב נתן מיליקובסקי נתניהו, ואבי, פרופסור בן ציון נתניהו, כולם זיכרונם לברכה. אבי גייס את סבי, סבי גייס את הרב קוק, וגם גייסו אנשים אחרים שהזכרתי. הם לא השלימו עם עלילת דם נגד חפים מפשע, וככל שחלף הזמן, כולם מבינים שזו הייתה עלילה מופרכת. אני רוצה לומר לכם, עברנו הרבה מבחנים מאז אלטלנה, הרבה. והמבחנים הללו חייבו את ממשלות ישראל בפעולות נחושות, והם גם חייבו את אזרחי ישראל בערבות הדדית, בהתייצבות. זה קרה גם עכשיו, במשבר הקורונה. זה קורה גם עכשיו. הפעולות המהירות שנקטנו להצלת חיים נועדו לטובת כל אזרחי ישראל. בעיצומו של המשבר העולמי, הדגשתי אין ספור פעמים שהמאבק בנגיף מחייב ערבות הדדית, אמון, אחווה. ואנחנו עדיין זקוקים לערבות ההדדית הזאת, כי המגפה פה, והיא שוב מרימה את ראשה. היא מחייבת כל אחד מאיתנו להקפיד על ההנחיות של משרד הבריאות, כפי שאנחנו עושים כאן היום. וייתכן שבקרוב נצטרך לנקוט צעדים נוספים, במקביל לצעדים שאנחנו עושים, לפתוח את הכלכלה, להחזיר אנשים למעגל העבודה ולעזור לעצמאים. כך נהגנו, באחריות מרבית, גם בהקמת ממשלת האחדות הלאומית. האתגרים שלמולנו, בביטחון, בכלכלה, בבריאות, בשיקום נזקי הקורונה, בהחלת החוק הישראלי על שטחי מולדת ביהודה ושומרון, האתגרים הללו מחייבים עמידה יחד ככל שהדבר ניתן. מנחם בגין עשה זאת אז במשבר אלטלנה, כשהכאב היה בשיאו. המילים הנחרצות שלו, מלחמת אחים לעולם לא. הנה כאן, על דופן האנדרטה שהקמנו, מילים אלו מנעו אסון גדול בהרבה. הן אף דרבנו את עולי אלטלנה להילחם שכם אל שכם עם יתר חיילי צה"ל עד לניצחון בקרבות העצמאות. בחודשים שבהם אלטלנה השרופה ניצבה סמוך לשפת הים של תל אביב, לפני שהיא טובה, כתב אלמוני בהתרסה על שלד האונייה: חירות, אני חושב שאתם יודעים למה הוא התכוון, חירות סופך כמו אלטלנה. אלא שמאז ועד היום הגלגל השלים סיבוב מלא. ההיסטוריה לימדה שהעם תומך
במי שרואה את המציאות נכוחה בתחום המדיני, הביטחוני והכלכלי, לא במי שמחזיק בתפיסות שעבד עליהן הכלח. בזכות ההתנהלות האחראית והמפוקחת בזירה העולמית והאזורית, בזכות הכלכלה החופשית שהנהגנו במדינת ישראל, הבאנו את ישראל לפסגות של הצלחה. זאת הייתה מסת נפשם של עולי אלטלנה. הם הגיעו למדינה שברירית שנאבקה על עצם קיומה, והמדינה הזאת היא היום כוח בולט וכוח עולה בין האומות. לא נמחק את דפי אלטלנה מלתודות ישראל, הם ישמשו צו תמידי לחשבון נפש, לחיזוק האחדות, ועל ידי הלימוד האמיתי של מה שהיה שם, לקירוב לבבות, למניעת טעויות. יהי זכר החללים, זכר הנופלים, ברוך לעד.